העיירה פירן היא עיירה ימי ביניימית מקסימה השוכנת בדרום סלובניה לחוף הים האדריאטי, לא רחוק מהגבול האיטלקי. אזור הטיילת מטופח ותיירותי מאוד, אבל אין כמו מבוך הסמטאות הציוריות שכיף ללכת בהן לאיבוד. בין הסמטאות נמצאות גם המסעדות הטובות ולא הגדולות התיירותיות וההמוניות של החוף. יש להם שני סוגים, אחד שהוא יותר מטוגן ואחד שהוא יותר גריל. מה אנחנו מעדיפים? אני מעדיף גריל. יאללה, קדימה גם אני. ראיתי את הזוג הזה מנשנש לו את הארוחה שלהם ביחד וזה הדליק אותי והחלטתי שזה מה שבא לי פשוט. זה לא מה הולך פה, זה מי הולך פה, פושקה. אתה צריך לדבר על זה. פושקה, קדימה. בוא נראה אותך מחסלת. המיוחד במערת שקורציאן הינו הנחל הזורם בקרקעיתה בשצף קצף. המערה מרשימה בגודלה. הסיור בה מתחלק לשניים, כאשר החלק הראשון הינו סיור במערה עצמה, והוא נעשה במסגרת קבוצה בליווי מדריך ואסור לצלם בו. החלק השני הינו סיור באזורים בהם קרסה המערה. חלק זה מרשים לא פחות מהחלק הראשון, בגלל תצורות הסלע, קירות האבן ומשחקי האור והצל. כאן הסיור הוא חופשי ומותר לצלם. ניתן לרכוש כרטיס רק לחלק הראשון, אך מאוד מומלץ לא לוותר ולרכוש את הכרטיס הכולל את שני החלקים. קניון וינטגר הוא אחד מאתרי הטבע המתוירים ביותר בסלובניה. הולכים בו הלוך חזור הליכה קלה ונוחה על גשרון עץ. מתאים למשפחות ולבעלי מוגבלויות. כאן שומעים הרבה עברית. אין כמו המראה של אגם בלד לעת שקיעה. אפשר להבין למה. כדאי פשוט להקיף את האגם 6 קילומטרים בסך הכל. טיול שקיעה קל ומלא אווירה. אגם בויני, אחיו הגדול של אגם בלד, נמצא לא רחוק ממנו. יש בו משהו פראי וראשוני. לשוט בבויני, כשמסביב משקיפים הרי האלפים היוליאנים, זאת בהחלט חוויה שנחרטת בלב. לא אכפת להיות גם שעתיים, לילה מכיף. לגמרי במקרה עלינו על חגיגה. עם תום הקיץ מחזירים הרועים הסלובנים את הפרות מהמרעה בערים הגבוהים. לרגל המאורע, ילדים ומבוגרים נוהגים ללבוש לבוש מסורתי.
ההמונים נוערים לחגיגה מכל רחבי סלובניה, ממלאים את קרסם בקרוב חמוץ ונקניקיות חזיר. אתר הסקי של הר ווגל משמש בקיץ לטיולים. יש כאלה שמסתפקים רק בעלייה ברחבל, אך הם מפספסים את העיקר. למעלה יש מסלולי טיול וניתן לעשות טיולי פסגות יפהפיים. אנחנו עשינו טיול של 5 שעות. צריך קצת כושר, אך מעצים מאוד את החוויה. אנחנו בדרך למסלול הליכה של 7 שעות ו-12 קילומטר ליד בוהיני, בתוך שמורת טריגלב. המסלול נקרא שבעת האגמים. הדרך אל תחילתו עוברת בתוך כפרים קטנים וציוריים. זה מקום לשתות בירה, כשקר. באינטרנט המסלול תואר כקל עד בינוני ומתאים גם למשפחות. מבחינה טכנית הוא אינו דורש אמצעים מיוחדים, אך רוב המסלול הינו עליות ולעיתים כלולות. החברה להגנת הטבע בארץ הייתה לבטח מדרגת אותו למיטיבי לכת בלבד. כזאת היא סלובניה, ארץ למיטיבי לכת. זאת היא ארץ שצריך להרגיש אותה ברגליים. אתה אומר, כמה עשינו מהדרך? מה שזה אומר, שיש לנו את ביום האחרון ביקרנו ברדובליקה, עיירה ציורית ומקסימה. בלב העיירה מצאנו במקרה את המוזיאון המקומי. נכנסנו אליו בלי ציפיות מיוחדות וגילינו תערוכה שעסקה בתרבות גידול הדבורים בסלובניה. זאת לא הייתה תערוכה על גידול דבורים ועל דבורים, אלא על התרבות והאומנות שהתפתחו סביבן. הסלובנים הקשורים מאוד לדבורים שלהם, הכינו להן כברות מעשה ידי אומן.
אחרי המוזיאון הלכנו לבקר בכנסייה. מצאנו בתוכה קפלה מיוחדת שנבנתה לזכר אדית שטיין, יהודיה שהתנצרה, נעשתה נזירה, אבל זה לא עזר לה. בתקופת הנאצים היא נשלחה לאושוויץ עם כל היהודים. גם המסעדה המשובחת שגילינו כאן חבויה בסמטה צדדית. מאחר שלא היינו רעבים מאוד, הסתפקנו במרק ובכינוח. מרק הפטריות הוגש בתוך כיכר לחם, ובתוך דלעת מפוארת הוגש מרק דלעת משובח. המשכנו אחרי האוכל את השוטטות ברחבי העיירה ויצאנו אל השדות המקיפים אותה. רדובליקה הייתה טיול פרידה ראוי מהארץ היפה הזאת.